ביני לבין גבי, שאני מכבד מאוד, יש פערים גדולים יותר מאשר בין רוב החברים במחנה הממלכתי לבין אנשים ביש עתיד. ועדיין, כל מפלגה מחזיקה את התפיסות שלה, ואני חושב שהתפיסות שלנו כרגע, בטח בהקשר המדיני של להעיז לדבר על שלום, להעיז להמשיך להגיד שאנחנו צריכים להיפרד מפלסטינים, זה האינטרס שלנו, אגב, גם הכלכלי. אגב, גם מרץ אומרת את זה. גם מרץ אומרת את זה. גם מרץ עברה לדבר על היפרדות מהפלסטינים. בוא נגיד, לפחות חלקים ממרץ מדברים על היפרדות, ולא על סיום הכיבוש. כי קשה מה? כי לצורך העניין, קשה למפלגת העבודה להגיד שצריך לסיים את הכיבוש? לא, אני פשוט חושב שהסיפור הגדול הוא שאני רוצה להסתכל קדימה למה אני רוצה שיהיה. זה אותו דבר של האם אני הולך על השלילה או על החיוב. החיוב הוא שאני רוצה שלילד שפלסטיני בן 5, שהוא קם בבוקר, תהיה לו תקווה שיש לו סיכוי שיקרה לו משהו טוב בחיים האלה. אותו דבר אני חושבת שגם במרץ רוצים. לא, בסדר גמור, אני פשוט מנסה להבין, כאילו בהקשר האידיאולוגי. בהקשר הזה, אפשר להיכנס לדיון הזה, בעיניי. זה ברור לגמרי, יש כל כך הרבה הבדלים, הם גם היסטוריים והם גם מהותיים. עכשיו, אני באמת חושב, כרגע, זה לא הסיפור. הסיפור הוא שהמקסום של היכולת שלנו לממש גם את גודלו של הגוש כדי להקים ממשלה, וגם כדי להילחם על הערכים שאנחנו מאמינים בהם, שמרץ ועבודה ימשיכו להוריד בנפרד, יביאו בתקווה 12-13 מנדטים בנפרד, ואז הערכים האלה שאנשים בשמאל מרכז מאמינים בהם, יוכלו להתממש בכנסת. אחרת, אני מכבד את חבריי במרכז, אבל הם נלחמים בעיקר להיות גדולים ובתקווה להתקדם בחיים פוליטיים. כמה אתם... קצת פחות נלחמים על אידיאולוגיה הזאת. זה מה שהיה בכנסת האחרונה.